נוקיה C3 הוא אחד ממכשירי הסימביאן האחרונים, מערכת הפעלה שנוקיה עומדת לנטוש בקרוב. הוא מציע מקלדת מלאה, ממשק ממוקד מדיה חברתית ומחיר תחרותי, ומיועד בעיקר לקהל הצעיר, חובב ה-SMS'ים והפייסבוק. בקונספט, C3 נכנס לנישה של מכשירים כמו בלקברי או נוקיה E72, אבל אפשר לראות מיד שהעיצוב שלו פשוט יותר ומותאם לצעירים. הוא עשוי ברובו מפלסטיק, הוא יחסית עבה ושוקל 114 גרם, אבל בסך הכל נוח להחזיק אותו, והוא נכנס לסקיני ג'ינס בלי בעיה. גולת הכותרת של המכשיר היא המקלדת שלו. המקשים קטנים אמנם, אבל הם מולטים ומעוגלים, ועם תאורה אחורית שמאפשרת להקליד גם בחושך. התרגלנו אליה במהירות והצלחנו להקליד מסרונים ארוכים בלי שום בעיה. מעל המקלדת יש לחצני חיוג וניתוק, שני מקשי סופטקיז, שני כפתורי קיצור דרך להודעות ולאנשי קשר, ומקש ניווט מרכזי. המקשים האלה קצת מקטינים את השטח של המקלדת עצמה, אבל בהיעדר מסך מגע הם הכרחיים. בחלק העליון של המכשיר ממוקמות כניסות המטען והאוזניות, משמאל יש שקע לכרטיס זיכרון וכניסת מיקרו USB לחיבור למחשב. המסך הוא בגודל של 2.4 אינץ' וברזולוציה של 240x320 פיקסלים, שזה נמוך מאוד לסטנדרטים היום. כמסך של טלפון לשימוש בסיסי הוא עושה את העבודה, אבל אל תבנו עליו יותר מדי בכל הקשור לגלישה ולצפייה בווידאו. מערכת ההפעלה היא סימביאן S40 הוותיקה, שמוכרת לכולנו ממכשיר נוקיה כזה או אחר. מדובר בגרסה רזה וחלשה של S60, והיא לא מאפשרת ריבוי משימות, למשל. אפשר לבצע התאמה בסיסית של עמוד הבית, כולל ווידג'ט חברתי למחורי פייסבוק וטוויטר. בחנות האפליקציות תמצאו מספר מועט יחסית לתוכנות, אם כי Angry Birds דווקא יש. מה שאין במכשיר הזה זה GPS, אבל בהנחה שזה מכשיר לתיכוניסטים או תלמידי בית ספר, הם בטח הגיעו לבית הספר גם בלי הפונקציה הזו. יכולות המולטימדיה מוגבלות מאוד. יש כאן מצלמת 2 מגפיקסל שמוציאה תמונות באיכות נמוכה, וצילום וידאו באיכות עוד יותר גבוהה ובגודל קטנטן. מבחינת גלישה, יש כאן אמנם חיבור Wi-Fi שמאפשר מהירות גלישה טובה, אבל אתם צריכים לדעת שה-C3 הוא מכשיר דור 2.5, מה שאומר שבמקומות בלי Wi-Fi הגלישה תהיה מאוד מאוד איטית. גם המסך והדפדפן כאן לא ממש מספקים חוויית גלישה נוחה. נקודת אור במכשיר הזה הוא יישום המייל. קל מאוד להגדיר את התיבה, ובזכות המקלדת גם נוח לכתוב מיילים ארוכים ברצף. עוד נקודה מעולה זה הסוללה של המכשיר הזה, שהספיקה לנו לשבוע של שימוש ממוצע. זה אחד היתרונות הגדולים במכשירים פשוטים. בשורה התחתונה, נוקיה C3 הוא הסלולרי הזול ביותר שתמצאו בשוק, שמציע מקלדת מלאה. והמחיר הזול שלו בא על חשבון הפונקציונליות והמפרט. הוא מתאים בעיקר לצעירים וצעירות שחיים במדיה החברתית, ומתחרים על מהירות הקלדת מסרונים. בעוד שנתיים, הם מן הסתם כבר החליפו אותו בסמארטפון משוכלל.